התרובל שנפל. כתבה ריקי זקן. ראיתי איצטרובל שנפל, חשבתי לעצמי, חבל, האיצטרובל יפה, כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו, כבר היום. וזה היה משמח, כי האיצטרובל לא רק יפה, הוא גם שמח. זה היה משמח אותך, עד כדי כך, שהיית מתקרבת ומחבקת אותי. חזק. כי אני מכיר אותך, את אוהבת איצטרובלים על הקרקע או על עץ תלויים. את בהחלט אוהבת איצטרובלים שנושרים, בתוך ליבה מחפשת צנוברים. איצטרובלים נופלים מעץ המחתים, מעץ האורן, את אומרת. לפעמים מוצאת אחד ענק ומתפארת. איצטרובלים קטנים בהמונים, אוספת בשתי ידיים, את אלו תקחי איתך לבית. כי את אוהבת איצטרובלים מן הפסגה מתגלגלים, על הקרקע מטיילים. הם באים לשחק, כמו עלים נושרים בסתיו, את אומרת, הישר מן הצמרת. ואני ראיתי היום איצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. אך היום אינך צועדת בגינה, היום קר ומעט עננה. עלה נושר, שוחה על גל, ואיצטרובל שנפל. חשבתי לעצמי, חבל, האיצטרובל יפה, כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו, כבר היום.